התחנה הבאה, גיהנום. תחנה זו הינה אחרונה לרכבת זו. סליחה, לא יכול להגיד אשקלון ולהשמיע את זה כמו ארס. צריך להגיד אשקלון. יש מילה שאהובה עליי ברוסית. נו. פנוס. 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 יפה, זה מילה מצחיקה. זה אומר שלשול. שלשול, אבל שלשול כאילו, לא עם גושים, אלא מים. מים. ממש כאילו, השתנת מהתחת צהוב כזה. ויש הבדלים ברוסית על איזה סוג של קקי ואיזה שלשול, איזה סוג של שלשול גם. כן, כן, כן. איך אתה קורא להם שלשול? גם שלשולי ממש לא זונה, שלשולי הוא, לא יודע, נוכל, דברים כאלה. אני זוכרת שהלכתי ואני רואה אותך, וכאילו שנינו ידענו מה לעשות. כן, כן, כן. פשוט הרמת אותי באוויר והסתובבת אותי כמו נסיכה. אני בחיים לא היה לי דבר כזה, בחיים לא חד... כאילו, שלא הייתי שיכורה גם. הייתי כאילו מודעת בזה, והרגשתי כאילו הכי... אני חושב ששם התחילה האהבה הזאת, עוד יותר, שזה כאילו, פאק יא. כן. שלום וברוכים הבאים לפודקאסט, אז איך החיים? וואו. דניאל. כן. אז איך החיים? תראה, סך הכל לא יכול להתלונן. לא, ליטרלי, לא מסוגל. עוקבים אחרי. אמרו לי לא להתלונן יותר. מאז שהתלוננתי... הסינים, מה זאת אומרת? אסור לי להתלונן. מה, אתה דונלד טראמפ? מה יש לך? לא, אני שחקן קטן. רגע, אבל... אני האקר. האקר. לא. החיים דווקא סבבה לגמרי. אני כן עובר דברים מאוד מעניינים. סך הכל מהנדס ומעצב את החיים כפי שאני רוצה. סך הכל. אבל בפועל, מה שקורה פה, אפלה. אפלה טוטלית. אנחנו לא נכנסנו לאפלה עדיין, אנחנו בשלב שמח. תהיה לך שמח לצופים שלנו ולמאזינים. זה קצת לשמוע עליך, מי אתה? דניאל צירין. האיש עם הצבא ארוך. איש עם צבא ארוך. דניאל צירין, שחקן, כותב, יוצר, קומיקאי. זיין ארוך. אחד צריך לסנדר, זה כללי, לשים עליך. אז פשוט ריבוע. ריבוע שחור. זה את הקול שלנו. אבל עושים להם קול כזה חייטרי קצת, נכון? אני רוצה לשאול אותך איך הכרנו. איזה סיפור כיף כזה. האמת אני מרגיש שזה אפילו רומנטי מה שקרה שם. כי אני כן, כשראיתי אותך, ואני אגיד לך, וואלה, אני יודעת מה, נשים הכל על השולחן היום, כי אנחנו גם מול אנשים וזה. וזה הזמן הנכון. זה הזמן הכי נכון לעשות את זה, לא הקשבנו אחד על אחד. היית מעדיף לשבת על עוגה ולא משנה. כן. איך נפגשנו? אז ככה, רציתי להתחיל לעבוד בתור איש מחירות, אבל משהו שיהיה לי קל יותר לעשות, כאילו להיכנס לזה קצב כזה. משהו שנחמד לעשות, כאילו, ואם כבר זה אני מעדיף פרונטלי. כמה האמצת ממחירות? יש אחד שנגע בי, זה המנקה של הקניון. התלוננת? לא, אני לא הייתי בהכרה, זה לא... כן, זה בדיעבד סיפור. מי, יעקב? כן, יעקב קוראים לו? כן, אני מכיר אותו כאנס. סתם, אז בקיצור... נשאר בכינוי שלו בשכונה. כן, בשכונה, בסיזנגוף. אני אפשר להגיד את השם של החנות, ואנחנו גם לא רוצים, כי... אני שלא, כי אנחנו גם ברשימה שחורה של המקום, נכון? גם לא מוכרים פלאפונים יותר, מניפות, הם מוכרים מניפות. נכנסתי לחנות הזאת ספציפית, כי אמרתי, בואו נחפש חנות של הביקורות הכי טובות. למה? כי אני רוצה להתעסק במחירה ובשירות, ולא לא עבד לי, נשבר לי וזה, ולהיות פשוט מישהו שיקבל צלחות. אם חנות עם ביקורת שליליות, כנראה שהחנות עושה בעיות. אז אמרתי, נלך על חנות עם ביקורות טובות. אתה זוכר, זה משוחד זה, כאילו כל הביקורות הטובות על זה. שקר, ביקורות זה שקר. זה שקר. איך שאני נכנס, אני רואה את מאור. יעקב. לא. יעקב זה לידי מאחורי משום מה. איך שאני נכנס, אני רואה את מאור, ווואי, בחורה מגניבה. קודם כל, תראו אותה בני זונות. אני יודע, אולי אם אתם שומעים... אל תקרא להם בני זונות. צודקת. אתה לא יודע, אתה מכיר את אמא שלהם. צודקת, אולי זה משהו שמות רגיש. זה לא יפה. זה משהו שמניח. אז קיצר. אז אני רואה אותך. ואת קולית שם עם הקעקועים האלה וזה, וגם חייך, כאילו. היית ממש נחמדה כזה, ישר כאילו, על אוטומט, אז כבר גרמתי להרגיש מוגמן, כאילו. אני יודע שגרמתי להרגיש טוב. ואיך שבאתי, ונראה אפילו דיברתי איתך על זה שאני מחפש לעבוד פה, כאילו. נכון. ובדיוק באותו רגע מנהל היה... 2.
המנהל. עם השערות על האף. עם השערות על האף, פאק. זה מטורף שכל פעם שהוא דיבר, אז הם כמו עצות ים כאלה, כאילו גלגל עכשיו הם... אבל הוא היה נראה כאילו זה ההיילייט של החיים שלו, כאילו זה הדבר הכי טוב שקרה לו בחיים, לנהל את הרשת. אני פגשתי אנשים כאלה בכל מיני ג'ובים שהייתי עושה פעם. גם ניהל רשתות של דלק, של כן? תחנות דלק, כן, אז כן, הוא עף על זה. מהז'אנר. הוא אלה עם אוזניות בלוטוס וחולצת פולו כזה. כן, כן. חולצת פולו. כמו שלי. כזה. כמו שלי. לא, את עם סטייל. רק אני עם סיכה, יש לי פה סיכה של הריקוד מושחת. וואי, מגניב ממש. תראו, תסתכלו. לא רואים. מבינים? אי אפשר לראות. למה היא קולית? אז כמו שאמרתי, היה איזה רגע אחד, שאמרתי, פאק איזה בחורה סקסית. כן, כאילו, כן. לא יודעת עכשיו מהזמן, כן? אני לסבית. כן, כן. אז אני מאור ואני לסבית. ואני הייתי מאוד דואש באותו רגע, סתם. לא סתם. יש בינינו, אני חושבת שיש בינינו איזה אנרגיה מינית. כן, כי אנחנו פשוט סקסי. אני לא מרגישה סקסי, איך מרגישים סקסי? זה לאו דווקא, זה לא תמיד החיצוניות, המשהו בחיצוניות הסקסית. אלא זה פשוט הכל, התוויות שלך, הנה זה, על זה אני מדבר, וואו, כאילו, מה את עושה לי? מה את עושה לי? הלב שלי פועם כמו שירה ספרדית כרגע. אתה רקדן מטורף, יודע להזיז את הגוף שלך ברמה ממש מטורפת, וכל פעם הייתי יושבת, היה לנו את המשרד למטה, הייתי יושבת מלמטה והייתי מעודדת אותו לעשות מונווק ולרקוד ברייקדנס. צילמת את הסרטוני לרקוד הכי טובים שעשו לי. וואי, ולקוחות היו נטרפים, רק בגלל זה אנשים קונים איתנו, כי היינו רוקדים והיינו עושים כיף, והיינו שמים מלא מוזיקה. היית זהו, היית מרימה את המקום הזה ממש, היית, לא יודע, גם היית מצחיקה אותי, כאילו, היית אומרת גם דברים בזמן שאני עם לקוחות. I want to vote for my mama. She needs a big phone, or what is it? ואז פיתרו את דניאל כי הוא... שבכלל התפטרתי קודם, אבל להם זה לא נראה טוב, אז הם פיתרו אותי כי השתוללתי. נכנס לך לתיק האישי, מה לך? לתיק האישי. הוא הגיע למקום עבודה, ועכשיו כל מקום עבודה. מה עשית במשמרת? השתוללת, אדוני. אבל אתה יכול להסביר לי למה הם התכוונו כשאמרו שהשתוללת? אני רוצה תשובות. אנחנו לא יכולים לגייס בן אדם שמשתולל. אני מדמיינת אותך רץ בחנות עם הידיים למעלה כזה. מחזיק פשוט קופסות של פלאפונים כזה, מדביק על עצמי מגן מסך לנצח. נכון, כבר מדברים על זה הרבה, אבל תמיד שואלים אותי. לא, בכל הפודקאסטים כזה, אז יש מין כאילו, אני מרגישה מין התעלמות מהקהל, אבל אני מבין את זה, כאילו מדברים אחד לשני וכזה, אני אתם לא פה, כן, לא באמת. בפיחה. נכון. אז כאילו, אני מרגישה שדווקא, לעשות בריחות קטנות. אז זה מעניין. זה באמת יש פה איזשהו שילוב מאוד מעניין, שכאילו, כי אנחנו מדברים אחד עם השנייה, כמו שתכלס אף פעם לא דיברנו. כי כן יש פה עדיין איזה אלמנט כזה שאנחנו כאילו מדברים על מישהו. אבל נותנים את זה בידור כזה, נכון? אנחנו לצוות הרי בבידור באילת. איך? תראי, את יודעת... מה זה כיף? את יודעת, זה כל כך נכון, ויש כל כך הרבה דברים שאני לא צריך להוסיף את זה. בוא נעשה את זה. בוא נלך. אבל אילת? רק טוב, זה... בוא נחכה. חצי שנה. תכלס למה לא? וואלה, אני אשמח לגור באיזה בית מלון ככה. שכנעים וזו ביתך ו... לא סיפרתי לך. היא... לא נפרדנו, חס וחלילה. פשוט זהו, היא נכנסה לתוך הגוף שלי. היא לובשת אותי עכשיו, היא ממש בפנים שם. מלי! זה החיקוי הכי טוב שלי, של אישה אי בה. אתם מתחתנים? אתה קנית את הבת. אבל כן, אני אציע לה. אנחנו שבועות טסים לאיטליה. אני אציע לה שם. אני רוצה להיות מוזמנת למסיבת רווקים, בבקשה. וואלה, כל כך לעשות את זה. לא, ימי הולדת לא עשיתי לעצמי למסיבת רווקים. לא, אתה צריך לעשות לך. נכון. אחים שלך יעשו לך, והם יזמינו אותי. באמת? אני לא צריך לעשות כלום כאילו? זו החתונה שלך, אתה לא צריך לעשות כלום. לא יודע, פשוט אני צריך להרגיע הכל. אני במשפחה שלי שיחקנו חבילה עוברת, ואז אחד המתנות היה פאול שהמרהיב הזה. זה ממש מגניב. וחכה, הוא ייגע בנו בהמשך כמו יעקב. זה לא יפה, כי יש לי חבר טוב בשם יעקב, נכון. כאילו מעליב. אתה רוצה שאני אשנה את השם? בוא נקרא לו קובי. קובי?
כן, כן. כן, כן. רגע, מה עוד? יש שאלה גם שאלה כללית שאני הייתי רוצה לשאול זה, אם החברות שלנו הייתה קוקטייל, מה היה בה? כאילו קוקטייל אלכוהולי מן הסתם. אני חושב שקודם כל זה קוקטייל שחייב להגיע באיזושהי כוס מגניבה, מאלה שכאילו, לא עכשיו. מה, כוס של בולבול כזה? כאילו דברים כאלה, כן. כאילו כוס כזאת שאתה אומר לעצמך, אוקיי, כמו איזה שופר, או פאקינג, לא יודע, כמו בברבויס, כזה שבאמת כוס, שרק מהכוס עצמה אתה כולך, ככה, כי, לא יודע, כאילו, לדעתי. עכשיו, אני חושב שהקוקטייל צריך לבעבע, כל הזמן, כאילו זה אפילו די בועות מגמה כאלה. לא, ממש בועות של תערובת כימית כזאת, שכאילו, זה לא אמור להיות בתוך הגוף שלך, מה נגיד. איזה משקעות יהיו שם, איזה טעם זה יהיה, לא עוד כמה זה מפחיד, לא עוד כמה זה מפחיד. תכלס מעניין באמת, אוקיי. מה, כזה קוקטייל של כוסיות? אתה בעצם תיארת קוקטייל של כוסיות. אני הקוסיות, את יותר הקוניאק. לא, אני לא חושב שאנחנו של כוסיות, אני דווקא חושב שאנחנו של... לא בול כזה, זה אולד פשן, סתם, זה לא מתאים. אני אולד פשן. אני חושבת שמתאים לנו קוקטייל מסוכרות חופצות. וואי, לגמרי. כשיש גם כזה משהו מפוצפץ בקצה של הפפייה, כאילו, בפיפייה, פיפית. בשימשיק של הקוקו. בכניסה, בהתחלה של הכוס. שמים את הפה. שיש שם איזה כאילו קריסטלים של אמבי. אתה זוכר איזה... אתה הולך ישר לסמי. אז אתה זוכר... ברגע מה זוכרת? שהלכנו ברחוב, כאילו קבלנו להיפגש, ונפגשנו בפלורנטין, ופשוט הרמת אותי. עכשיו, אני בן אדם שאני מאוד מודעת סביבתית, ואני מאוד מובכת סביבתית, עם כמה שאני כאילו פרפורמרית ומופיעה וזה, אם יש לי מסגרת שבה אני יודעת שאני מופיעה, אז הכל סבבה. אני זוכרת שהלכתי ואני רואה אותך, וכאילו שנינו ידענו מה לעשות, פשוט הרמת אותי באוויר והסתובבת אותי כמו נסיכה. אני בחיים לא היה לי דבר כזה, בחיים לא אחד, כאילו, שלא הייתי שיכורה גם, הייתי כאילו מודעת בזה, והרגשתי כאילו הכי... אני חושב ששם התחילה האהבה הזאת, עוד יותר, שזה כאילו, פאק יא. כן. פה אנחנו... אתה מוכן לתוכנית האומנותית? כן! תעשה את הכל של הרכבת. החליפו כרוז. לא נכון. כן, אבל תעשה את הכל. אבל אז פעם אחת עשיתי כזה דבר. בוא נגיד, התחנה הבאה, גיהנום, תחנה זו מינה האחרונה לרכבת זו. ליטרלי. לתשומת לב הנוסעים, נא ודאו שלא השארתם תיקים, חפצים שיב, לא סיפרתי לך, או שסיפרתי לך, שהקלטתי את עצמי אומר, פשוט דברים לא הגיוניים בקול הזה, והשמעתי את זה ברמקול גדול בתוך רכבת. וכאילו עכשיו אנשים, בגלל שהם שומעים את זה כל הזמן, הם לא קלטו שיש משהו מוזר, שמישהו אומר משהו מוזר. חוץ מכמה בודדים שכזה התחילו לחפש את הקול הזה והתחילו לצחקק. מה? אז עשיתי את זה, את התחנה האחרונה עם גיהנום, ועשיתי נא ודאו שלא השארתם חפצים, חיתולים, כל מיני שטויות, אתה זוכר מה זה אמרתי? ואמרתי כזה, התחנה הבאה, קקי פופו. אחר מכן, פיפי פופו, קקי פופי פופו, פופי פופי פופו, סתם עשיתי שטויות כאלה. ופתאום מישהו דופק צחוק כזה, ככה, כאילו, מה זה היה עכשיו? עד שבא מנהל הקרונות, סתם. לא יודע, אחר הזה שהולך עם התיק באמצע, שתמיד משום מה אני לחץ ממנו, כאילו הולך לבדוק אותי עכשיו. הוא תמיד אומר לי על הרגליים, אני הפסקתי לסתוך רגליים על הכיסא. חשבתי שפשוט רגליים, תסתכל על רגליים. ואתה אפילו שאת ישר כמו גרמניה, כאילו רגליים. תסתכל על הרגליים שלי. זה הרגליים שלי. אתה אומרת, אתה שם הרגליים על כיסאות? עכשיו לא, כי צעקו עליי. אני חושב שאתה רוקע פשוט. זה כמה קשה לי במטוסים, מטוסימות. תחת קשה במטוסים בטח, כן, זה 1.80 מטר, אני תמיד מתחננת בפניהם שיתנו לי מושב וזה... אז זה שזה רק, זה תחת, זה רק 1.80 מטר, כאילו, זה גבוה, אבל זה לא... תנו לאנשים מ1.80 מטר, תנו להם מקום משלהם במטוס. אבל אני פשוט לא מבין למה מלכתחילה לא, כאילו וואי, פשוט רוצים להסיק כמה של כיסאות, זה קטע. ראיתי איזושהי שיטה חדשה של כיסאות. שזה ייקח לדבר שני, כן. זה הרבה יותר הגיוני. תחס מגניב. חוץ מזה שיש אוסף לשים. או שפשוט תקנה לך ביזנס קלאס, אני לא מבין למה את לא עושה את זה, למה צריכה להיות עם כל האנשים הפשוטים שם מאחורה. אני אגיד לך מה הסיפור של הצמיד הזה. כשהייתי בניו יורק, נכנסתי לחנות של דברים מגניבים, מכירה את זה חרבות, עצמות, כאילו כל השיט הזה. אז ראיתי, הייתה שם קערה מלאה בצמידים כאלה, זה גולגולות קטנות שעשויים מעצמות של בפלו.
סחרת. לא, באמת. אמיתי? וזה היה $8, אבל באותו רגע לא היה לי כסף בכלל. איך אתה יודע שזה לא סתם פלסטיק? כי זה, אני לא יודע, זה מה שרשום, אז אני נוטה להאמין להם. קודם כל, אני רוצה להאמין שזה עצמות של באפלו. וגם כי זה אמריקאי. זה לא משנה, זה עצמות של באפלו, זה לא צריך לבדוק. שמעי, יש מצב שעשו יותר דברים גרועים לבאפלו הזה. אני חטיסטי קנגור. בוא נעשה, אז קרפתי את הצמיד בקיצור. תשמע, כבר הכניסו מישהי לכלא על זה שהיא זרקה חול על בן גביר והיא לא באמת זרקה עליו חול. קודם כל, היא זרקה עליו בוץ עם אבנים היא לא זרקה עליו כלום. אבל כן, וואלה כן, וגם יאללה. אבל יצא לתמונה מה זה יפה, יצא לתמונה ממש יפה. אהבתי שגם פשוט שינו את זה, זרקה עליו בוץ עם אבנים, כאילו, הם ישר כזה מעוותים את זה, והבוץ היה אנטישמי, לא יודע, דברים כאלה. תנחש מה יש פה. בוץ? בבנים. אבנים. מה שהולך לקרות, אני הכנתי עם האחייניות המדהימות שלי, shout out to לינוי ועדן. לא, לרגע שכחת את השמות של האחייניות שלה. לא התלבטתי באיזה סדר להגיד. אז כאילו לא בטוח שהם התפצפצו, אבל יש פה fortune cookies, אני רוצה שתשלוף אחת, ותענה על השאלה, ואם תרצה אני גם אענה על השאלה. אז אני חייב לאכול או שאני... לא, אתה לא חייב לאכול. לא, אתה חייב לשבור אותה, נכון. אתה חייב מהקטע, עם היד. לפי מנהג הסים. לא. וואי, זה ממש רע. אנחנו נמצא רגע. רגע, אכלת את הגרדה? כן. אוי, זה, אני מת לטום, כי... אבל זה לא את זה, איתה לך טובה. לא את זה? כן. אם החיים שלך היו סרט, איזה ז'אנר ומי היה משחק אותך? וואו. אז אם החיים שלי היו סרט, אני חושב שזה הסרט אינדי כזה, כאילו מוזר לאללה, כאילו קומי מיוחד, אבל פשוט גם כזה מוזר כזה, כאילו לא בדיחות. פתיח על הראש כזה. משהו סטייל, לא יודע, משהו כאילו או אירופאי כזה, אבל עם חוש הומור כאילו מתוק ומקסים כזה, אבל גם קצת פריקי. נגיד אם זה חוש הומור יפני או משהו כזה. כן, קוריאני, יש סרט קוריאני שראיתי בלימודי קולנוע, שהוא פשוט עושה אהבה עם אבטיח. פאק, אז וואו, אתה לובש את הכתיפה של האבטיח על הראש, זה כאילו, יש לחור בדירה, משהו מוזר, הם רוקדים עליהם. אני אגיד לך את האמת, הז'אנר שלי לא היה כזה ממש, הז'אנר שלי זה היה אולי דרמה זולה כזאת. דרמה זולה של איזה זוג של רע. אבל מי ישחק אותך? מי ישחק אותי? דסטין הופמן. כזה מה? תכלס לא יודע, טוב נו, אני לא יודע, של קרני, אבל זה... קרני, זה משתרצה שלך, מה? זה שלך. לא, פשוט אני יותר נעים ממנו, סתם, ברוס וויליס, לא, הוא מת. ברוס וויליס, לא מת. ממש, מבחינתי הוא מת. הוא מת באמת לחיות 2 כבר. אבל כל היום הוא מת לחיות, הוא חי. די הרד. רגע. וואי, ברוסית, לא תכף ברוסית זה נקרא? קליאפ קיאריך, שזה בעצם אגוז קשוח, אגוז חזק. יש מילה שאהובה עליי ברוסית. נו. פנוס. פנוס. יפה, זה מילה מצחיקה. זה אומר שלשול. שלשול, אבל שלשול כאילו, לא עם גושים, אלא מים. ממש כאילו, השתנת מהתחת צהוב כזה. ויש הבדלים ברוסית על איזה סוג של קקי ואיזה שלשול, איזה סוג של שלשול גם. כן. איך אתה קורא להם שלשול? גם שלשול עם אמא שלו זונה, שלשול הוא, לא יודע, נוכל, דברים כאלה. אז ז'אנר, וואלה כן, הייתי הולך על קומדיה, אבל לא קומדיה צרות כזה של כן, קומדיה סטייל אמיליקס. אני אוכל את העוגיה. אני אביא את העוגיה הכי טובה, את העוגיה הכי טובה. וואו. אין, זה מרשים, זה ניסיון שני שלנו, זה קשה לעשות עוגיות מזל. צריך לקבל אותה מהר. כל הכבוד. זה כזה, זה הכל חם. באמת? כן, זה כזה, אתה משל אותם חצי, ואז זה טוב. אוקיי, שלך הרבה יותר סקסי. כן, יצא שלק. כזה צ'ינצ'ון כזה. אתה רוצה שנפתח לך, כי אתם יד אחד על המיקרופון. לא. מה הדבר הכי מוזר שחיפשת בגוגל ולמה? שיט, אוקיי. תודה לאלה ששאלו אותך את זה ולא אותי. חתיכה טוב. וואו, קרנצ'יקי. זה בסדר. כאילו, אי אפשר להגיד ש... תשמע, הבסיס של עוגיות מזל הוא לא טעים. אז כאילו... לא, זה סבבה, זה כזה מתוק, טעים. עוגיה. כן. מה שעכשיו קפץ לי, זה הסיפור של התחור. הסיפור של התחור. אז אוקיי. אני במסגרת הלסביות שלי הייתי במערכת יחסים עם מישהי,
אני לא אגיד את שמה, מפאת כבוד אליה. נכון, וגם שלא יתבעו אותנו, כאילו, באמת, אלא שקל על התחת. לא, זה גם לא יפה, נכון. בלי להזכיר שמות, אתה יודע מי זאת, אבל... כן. אוקיי, אז מה היה אחר שיצאת עם קורל? זאת לא קורל, לצאת בחיים עם קורל. עכשיו זה נראה עוד יותר חשוב, ומלא קורליות יוכלו סרט אם אני מדברת עליהם, למרות שאין קורל אחת שאני מכירה, אפילו. יש... אחת הפרידות שלי מהבנות זוג, התבאסתי כאילו מזה שפספסתי את כל החברות שלהם. כי החברות מה זה מגניבות, מה זה כיף איתם, ואיתם פחות היה לי כיף, אבל בסדר, זה לא יפה, זאת אקסיט אחרת. אקסיט אחרת נפרדת. אוקיי, אז אתה אקסיט. אז היה כאילו, היה לה איזה משהו קרוב לפי הטבעת. שלא יודעתי מהו, וזה הלכתי שזה איזושהי נקודת חשק כזאת, אתה יודע. מעניין. אז במהלך הזוגיות שלנו, שזה היה כמה חודשים, אני ליקקתי את זה, הרבה. וכאילו מצצתי את זה, וכאילו חשבתי שזה השפעה טובה. אם לא יודעים מה זה תואמים, זה מונח. תפסיק, ככה יראינו אותך יום אחד. חייב להפסיק לטעום דברים שאתה לא יודע מה הם. של התייז. אז נגעת, אז ליקקת. ליקקתי את זה, משמשתי את זה, היה כאילו, היה ממש עניין. אני לא ידעתי מי נהנתה מזה, היא לא אמרה, היא לא זה. אבל אני לא ידעתי מה זה, אני חשבתי שסתם זה איזשהו עוד משהו שיש בגוף שלה, לא? כן, זה גוש אור כזה, גוש חלם. כן, או, חשבתי שזה מגרה אותה. מעניין. נפרדנו. מעניין. ואחרי שנפרדנו, לא יודעת, חברה כזה, רוסיה גם, אני מתה עליה, קאטי, היא, איזה שם גנרי לגרוסיה, אז סבטלנה. קאטי בת שמעון. אז קאטי, כן. רק מה, דיברנו על צחוק, וכאילו קוראים לי מאור, אז מאור יש לה תחור, ותחור זה שחור, וכאילו עשינו שיר כזה וזה. ולא יודעת למה, אמרתי, טוב, אני אחפש בגוגל מה זה תחור. כן. כי אני לא יודעת מה זה תחור, אני לא יודעת איך זה נראה, בחיים, כאילו מדברים על תחורים, אבל בחיים לא יודעתי איך זה נראה, כי בחיים לא היה לי דבר כזה. ככה, זה לא מצחיק, נכון? באמת, כאילו שאנשים שפשוט יכולים לדבר על משהו מסוים, ואף פעם לא שמעת. לא, ואני כאילו, יש כל מיני דברים שאני לא יודעת מה הם, כן, אבל אני לא אחפש אותם, כן, פטריה וגינלית, לא מחפשת מה זה. אבל תחור, בגלל שדיברנו מהצחוקים וזה, אז אמרתי, טוב, יאללה, כאילו, נבדוק מה זה. ואז ראיתי מלא תמונות, וגיליתי שבמשך 4 פאקינג חודשים, אני ליקקתי תחור. אני מצצתי תחור. וואי. וזה הדבר הכי מוזר שחיפשתי בגוגל, כאילו, זה תחור. ביסים קטנים כאלה. ביסים קטנים. כן, וזה היה כזה... רציתי להקיא לעצמי בפה ועל עצמי, וגם למה את לא אומרת לי יש לי תחור? אולי מוסד. אולי מרגישה שאת פשוט נטו מחלקת להם איזה נקודה מסוימת בפי הטבעת. סקנה, לא יודעת, סקנה. אולי פשוט איך שהתחלת לעשות את זה, היא הרגישה מבוכה להגיד לך? אז היא נתנה לי את אוכלת לי את התחור, כאילו. אז היא פשוט נתנה לה, אני שלא אגיד על זה כלום, אולי אוהבת תחורים, והיא חביתה ממש, שלא רוצה לפרק ממנה. זה סטייה הכי נוראית שיש, כאילו יש איזושהי פטיש רגליים, ולא, יש לי פטיש לתחורים, יש לך תחורים, אני רוצה לקק אותם. מה זה? זה מגעיל. זה הדבר הכי מוזר שחיפשתי בגוגל, ולמה? זה בדיוק הסיבות. אתה יודע מה זה פיסורה? מה זה פיסור? אז אני לא ידעתי שיש דבר כזה פיסורה. אוקיי. זה פצע בפי הטבעת. אוקיי. וקוראים לזה פיסורה, וזה שם מהמם. שם די יפה, לא שם שהוא מחלתי מדי. אני רוצה לקרוא לזה שלי פיסורה. פיסורה. פיסורה קטנה, פיסוריטה. פיסוריטה. פיסורוש. אמא, אל תעשי לי לקרוא לי ככה. בדוק, הגוף האנושי הוא יכול להיות מה זה מגעיל, כאילו עם כל הפצעים ודברים מוזרים. לא, אנחנו לא חושבים על הדברים האלה. פעם, נפקדתי באיזה כתבה על מאכלים שהם תכלס רעילים, אבל בגלל שאנחנו מבשלים אותם וכאלה, אז הכל טוב. נגיד, תפוח אדמה סוג שתכלס הוא רעיל. החלטתי, כשהייתי בריא בצורה מעצבנת כזו, הכל כמה שיותר טרי, בלי לבשל, כאילו לשרות במים, דברים כאלה. סבבה. פעם אחת ישבתי במים שועית אדומה. שועית סגולה, אדומה, לא יודע מה זה, לא משנה. הצבע סגול בקיצור. אוקיי. אוקיי? ואמרתי, אני אוכל את זה כמה שיותר טרי, כאילו, במקום לבשל, אולי אני אקטול שם כל מיני תהליכים תזונתיים, אז אני אוכל את זה כמה שיותר טרי. ואז אחרי שאכלתי באמת 3 כפות של החרא הזה, אני אומר לעצמי, רגע, אני זוכר שקראתי כתבה על דברים רעילים ונראה שהייתה שם שועית. קיצר, בדקתי, ואכן, שועית אדומה, אם אוכלים אותה טריה, זה רעיל אחוש שרמוטה. אז איך לא מתת? אז מה קרה חצי שעה אחרי? קטע? הכיתי את הנשמה שלי עד כדי שגם יצא לי דם,
אתה בטוח שזה דם ולא השועית? יכול שזה שועית, אני רוצה להגיד שזה דם לצורך הקוליות. כן. קיצר, הייתי כל הלילה, כאילו ממש הגוף שלי רצה להציל אותי וזהו, ואני כזה פאק, הרלתי את עצמי שכו זה מטומטם. וזהו, ואז בגלל זה ומאז הפסקת להיות בריא? כן. מקדונלדס. האמת שהיום הזמנתי מקדונלדס. זה כיף לך. אני ציפיתי, אבל אני רק אגיד שאני מאוכזבת, כי היה קמפיין של המוסרים, והם אמרו, יש רוטב קראנצ'יקי כזה, רוטב עם שבבי בצע, אני לא יודעת מה בפנים, ולא היה, אין, שום דבר לא היה שם, לא היה, אולי שבב אחד היה, אבל אני כאילו התבאסתי, וכל פעם אני מזמינה מקדונלדס, ואני יותר נהנית בעצם ההזמנה, מאשר לאכילה. כשאני אוכלת לא כיף. כבר נכנס האשמה, כאילו, על זה שזה גם לא טעים במיוחד. זה לא טעים. זה פשוט מתוק מלוח. אבל אני לא יכולה לא לאכול, לא להמשיך לאכול את זה, כי אני חייבת. את כבר פה ואת נשבת על כבר הזמנתי, כבר בזבזתי 100 שקל, מה, אני לא אוכל את זה? זהו, בדיוק. אבל זכיתי ב-20 מקורץ. יפה. עכשיו, ההזמנה הבאה, שאני עושה עוד חודש. יש בזה משהו באמת כיפי. בחר עוגיה. מה הרושם הראשוני שלנו, אחת מהשנייה? ואיך זה השתנה לאורך השנים. אז כמו שאמרתי, הרושם הראשוני שלי ממך זה כזה, גם בגלל שכאילו, עדיין הייתי די חדש בתל אביב, כזה, כאילו מה זה חדש? לא עברו 5 שנים אפילו. אז כזה, אשקלון. סליחה, לא יכול להגיד אשקלון ולהשמיע את זה כמו ארס, צריך להגיד אשקלון. בקיצור, אז כזה אמרתי, וואי, זה הטלוויזיות המגניבות האלה. זה הדבר הראשון שחשבתי על זה. שאני הטלוויזיות? כן, שאת כאילו, כן, שאת כזה. לא נכון. הנה, זה כאילו, המגניבות, האלה, שכאילו המקעקועים והמשקפיים וזה, וכאילו, והיא קצת גבוהה, אז כזה, וואי, היא מגניבה. קצת גבוהה? תשמעי, ממש גבוהה, אני כמו ג'ירף, אני ממש גבוהה. בואי, זה לא יאמן, אני בחיים לא חשבתי שחשבת עליי דבר כזה. כן, אמרתי, וואי, זה מה... ואז הכרת אותי וכאילו הכל התפשט. ואז אמרתי, וואי, פשוט חרא של דם, כזאת חרא. לא, סתם. לא, אחרי זה בכלל, היה צחוקים, ואמרתי, בואי נע, כאילו, אני פה צוחק ועושה שטויות שאני כאילו מרגיש בנוח לעשות איתם בלי פילטרים, עם בחורה. גם, קודם כל, כי בחורות לא יצא לפגוש מישהי שהיא בזלמה כזו. אתה מכיר מישהו או מישהי שיש לה דחורים, אז... אביבית המגניבה. כן, שזה כאילו, לא הטלוויזיות שרואים הרבה, אלא המגניבות האלה. וזה של פעם, כאילו, נפגשנו ב-1989. אתה זוכר שבאתי עם הקורקינט אליך הביתה? נו. ואז הפחדתי אותך וצילמנו את זה ממלא זוויות, ואז זווית ברור שזה... חיקוי טוב של דינוזאור. תעשה. הראו את זה? כן. תעשה. לעשות גם את הכל גם? כן, ברור. אז טכניקה מאוד פשוטה. אני יכולה, אני כאילו אעשה כאילו אני לא יודעת שאת פה. בוא נעשה שאת כאילו חוקרת. יש גירינסקין כזה. שאת חוקרת ואני דינוזאור שבא אלייך. אוקיי. מה אני עושה בתור חוקרת? תני להכין את עצמי רגע. תראה את החקירה הזאת. אני לקחתי את זה לחוקרת במשטרה, ואז לא הבנתי כמה שחוקרת במשטרה. מה אני אצלח קור בדינוסאור? למה אני... אתה תמיד הולכת לחוקרת במשטרה משום מה. זה כאילו... זה הגורטו שלי, כי מתאים לי, רציתי ללמוד. האמת, אני רואה אותך יושבת כזה ככה. למה זרקת חול על בן גביר? למה אתה עושה את זה, איציק? למה? ויש לך כאילו מותחן כזה מיני, כאילו קצת בין המעבריין הזה, מדי פעם יותר ויותר פותחת את הכותרת שלה. מגיע לרמה שכאילו את כבר נשענת קדימה, אבל כל כך זה צולג החוצה. מה יש? אין לו לבלום, מה? והוא עם הזיקים מעיף את כל המסמכים, את כל הצילומים שלו הצידה. על שולחן הקר הזה, בתחתי הזה של ה... באיזה סרט אני נמצא רגע שנייה, אני רוצה... ומי משחק את התפקיד הראשי? אני לא עושה שום בדיקה בחיים, שום דבר, גם אם אני יודע שהדבר הזה, שהגוש המוזר הזה לא אמור להיות שם. עדיין יש לך אותו? כן. לא סיפרתי לך. אז הוא יום אחד גדל אחוז שרמוטה. אני ודניאל עשינו צילומים. כן. והצטלמנו לסרטון, ובמהלך הסרטון אני רואה, צילמנו אותו מלמטה כזה, וראיתי שיש לו איזה גוש מוזר בגב. יש לו גוש מוזר, באור זה הזין שלי. בגב, למה יש לך זין בגב?
בוא נמשיך את הסיפור, בוא נמשיך את הסיפור. סתם. קיצור, גוש מוזר, גולה כזו, גולה. כן, ממש, ג'ולה מוזרה כזו. וזה לא שהוא בצבע שונה, זה אור שגולי פתאום. לא, היה שם איזה... קיצר, זה היה מוזר, זה היה נראה גידולי, וזה היה מפחיד, ואמרתי לו, אתה חייב לבדוק את זה, וכל פעם שדיברתי איתו, שאלתי אותו מה עם זה, ואני תמיד אמרתי בצחוק, זה אח התאום שלי, שכאילו... וזה באמת האח התאום שלך? אז אני היה שם שיניים? זה דמייני בן אדם הכי קטן שאתה יכול לחשוב ככה בתוך בועת מים כזה. כמו הגולגלות הקטנות האלה. כן, וואי, אפילו יותר קטן, סתם. אז קיצור, איך קוראים לזה? גוש חלב חלב? יש גושים לפעמים שמאיזה שומן מתחת לאור, אז השומן קצת גדול. היה לך פיצון, קיצר. לא. לא, אני בן אדם מאוד צנוע ונעים, ואני בחיים לא גנבתי כלום, אני בכלל רומניה. ו... חצי רומניה. בגלל זה אני חצי גנבת. מה זה חצי גנבת? גודלת חצי מהדברים או שאת חוסכת חצי דרך? ופה פיצה חצי חינם. מה זה חצי חינם? מה זה חצי בחינם? מה זה חצי בחינם? חינם! אז תביאו לי את הפיצה. אבל זה עובד. למה לי יוצא את כל הדברים? אני רוצה שאתה תענה על השאלות האלה, אני יודעת את השאלות האלה. אז בואי אני לא אקרא אותה, ואת תעשי את זה. סבבה? זה יהיה אחר כך. תכננה את זה. וכזה, אוי, למה השאלות האלה נופלות דווקא עליי? טוב, לישו, דברי איתו, לכנסייה, למשהו. למה את משתפת את זה? את יהודייה. יהודייה. אני רוצה שתענה אתה על שניהם. לא. מה השקר הכי מוזר שסיפרת כדי לצאת מסיטואציה? כאילו איזה סיטואציה? כל סיטואציה? כן. אוקיי. אפשר גם שאם אתה רוצה גם לענות על השאלה הזאת, אתה גם מוזמן. לפני שעבדתי בחנות טלפונים איתך, עבדתי בעוד דוכן טלפונים ברחובות. נכון, סיפרת לי. ויום אחד, ועכשיו יש לי בטן רגיזה כזאת. והיא רגישה ורגיזה להרבה משקאות שהם גם כמו חלב, נגיד סויה, נגיד חלב רגיל, נגיד חלב שקדים, הכל רגיש, אי אפשר, אני לא יכולה לשתות שום סוג של תחליף חלב וחלב. שום תחליף, כאילו, שום דבר כל מה שחולבים. גם חלב חתולים לא יכולה. גם חלב חתולים? ניסיתי. פאק. לא, חלב נעקות לא עובד. אין, שום חלב, רק דברים עם אחוז שומן גבוה. קיצר כמוך. אז אני הייתי בדוכן, עכשיו זה דוכן, אין לך איפה ללכת לעשות פיפי, זה לא חנות, אתה לא יכול ללכת לעשות פלוצים בצד. רק יכול לחבר לעצמך צינור מתחת השולחן של הדוכן. כן, או בקבוק, משהו כזה מגעיל. ואז פשוט מול הלקוחות. זה הפרצוף שלך? זה הפרצוף שלי, כל הזמן כשאני משתין. אתה מסתכל, יש לך מראה? לא, אני כופה, וזה גם זולג ממני, זה לא נשטן ממני. יש לך זרם, יש לך פין פציל? דו-פיני. תלת פיני כזה. אוקיי, תבטל את זה? אז אני עומדת לי שם, כולי זה... עכשיו, באותה תקופה לא ידעתי שאני רגישה לסויה. אמרתי, אני שותה סויה. שותה סויה, כאילו לא רק סויה, זה גם קפה. קפה עם סויה. והגיעה לקוחה מדברת איתי, ותוך כדי אני מרגישה את הבטן שכאילו... ואני אומרת, וואי, שיט, אני באמצע מחירה, אני לא יכולה, כאילו... אני לא יכולה להגיד לה עכשיו... שומעת אני לא יכולה להגיד לה, כאילו, שומעת, אני צריכה להפליץ, אני הולכת. כזה. אז פשוט המשכתי למכור לה, ותוך כדי עשיתי יוסופים כאלה, ממש מסריחים. וואי. וכן, ואני אומרת, טוב, וואי, בטח היא עוד תריח, ואיזה מזל שאני באופן ספייס כזה, אז אני יכולה להאשים אנשים אחרים וזה. ואז עשיתי את היוסופים האלה, כאילו, באמת, נתתי, כאילו, I let it rip, כאילו, ממש. ואז פתאום היא עושה כזה, מה זה? יש פה ריח של ביוב. מה זה? אני טועמת את זה. זה בפה שלי. ואני עושה לה, כן, הצנרת פה לא משהו. לא מבינה, כל הזמן אני מתמודדת עם הריחות האלה. שזה חצי נכון, אני מתמודדת עם הריחות האלה. פסיכולוג. לא, אני חושבת חיים יבין כזה, אתה יודע, ערב טוב, ערב טוב. ראש הפלאה. מה הדבר הכי מביך שקרה לך בדייט? תשמעי, קרה משהו שהוא מביך, וגם כי פשוט עשיתי משהו מטומטם. לא מביך בקטע של עפה לי נזלת לתוך הקערת מרק שלה, כאילו, והיא אכלה את זה, ואז אמרתי, זהירות, נזלת. לא בקטע שנתת למישהו לקט חור במשך 4 חודשים, ואז לא אמרת לה את זה, והיא הייתה צריכה לגעת את זה לבד דרך גוגל. איך זה נראה? תודה עלייך. מאור, איך זה נראה? איך זה נראה? כאילו, צבעים, תני לי צבעים, מרקם, משהו. זה ברגיל של אור. זה ברגיל של אור? זה היה אמין, אם את בחיים לא אוהבת חור, זה היה אמין שזה נקודת חשק. זה משהו שהוא אפשר לקנות את זה.
מישהי שהיה לי ממש אחלה איתה, כאילו, כל ה... מה הצליל הזה? תגיד לי שוב פעם רגע, תגיד לי. אז לדעתי המדינה הזאת... סליחה. לא, אגיד זה בחורה שבאמת לעניין, כאילו, ממש עשיתי עליה מוב כזה, להציע לה לצאת, והתרגשתי מזה, והיה לי כיף איתה באותו רגע, אז צחוקים כאלה, באמת נראה שמשהו טוב קורה. משום מה, המוח הטומטם שלי, החליט יאללה, בוא נהיה פאקינג גבר כזה, ונראה שיש פה איזשהו מתח מניע, לא יודע, ראיתי את זה, הייתי גם שיכור, ופשוט כשקמנו משהו אחד, הכנסתי לה איזה פליק אחד כזה לשבן, כאילו, יאללה, בוא נעשות פאק. והיא, מה זה לא אהבה את זה? מה זה פאקינג לא אהבה את זה? כאילו, היא עשתה כזה, היא יצרה, ככה, עשתה באמצע הבר, כאילו, ממש ככה, ואני כזה, ובאותו רגע, פאק, אמרת איזה פאק. נראה לי היית בעשור הלא נכון כפרה. לא, זה לא עובר היום. אני פשוט... זה לא עובר דברים האלה. לא יודע מי הוביל שם, באמת, לא יודע מי בראש הוביל. עשינו ניסיון, אני והוא שהיה שותף שלי לדירה, הלכנו לבר, ואמרתי, טוב, בוא נראה כמה פליקים היא יכולה לתת לבנות, וגם פליקים הוא יכול לתת לבנות. אוקיי. היא נתנה פליקים לדעתי לאיזה 15 בנות לפני שמישהו אמר לה משהו, הוא על הפליק הראשון, עוד שנייה הוציא אותו במקום, כאילו זה משהו אפילו לא הוציא אותו עדיין, זה משהו מטורף, כאילו, זה נורא הצחיק אותי, כאילו, שבתור לסבית, אני יכולה לתת פליקים למי שאני רוצה, גם לגברים, גם לנשים, גם למי שבא לי, לתינוקות, לילדים, למבוגרים. לאנשים מתחורים, פליקים עם הלשון. לבכים. בוא נראה, תרים אותו, הוא כזה ככה, תלוי לו, טק, אני לא מרגש כלום, אני לא מרגש כלום. מה זה, איך ישפן, מה קרה לך? כאילו משוגע, היא עושה דברים כאלה. זאתי, למה אתם... זה די. בחתונה שלך. בחתונה שלך? וואי. בחתונה שלך להתנשק. כן, כשאני פשוט אסתובב אל הרב, אז זה לא זה. ואני אסתכל עלייך ואת שם כאילו הולכת מהחתונה, כי זה כאילו כואב לך לראות את זה. זה ברור, ופתאום לראות גשם גם. אנחנו רצים ממש בין כולם. והמיל גשם, וזאתי שהפלגתי עליי כזה. אנחנו מתנשקים שם, ואבא שלי כזה, פאקינג ידעתי. כשעברנו על חנות תכשיטים, היא פשוט... זאת הטבת שאני רוצה. כן, היא נצמדה, כאילו ככה. תודה, כפרה עליך. כן, נעשה אפילו, נביא איזשהו היפי כזה, שטאמן, מגעיל, יחף כזה עם כפות רגליים מזעזעות, שפשוט תשב שם. אני מכירה אחד. ועושה כזה... אני מכירה כמה, אני יכולה להגיד. כן? מי? ז'אק? לא. ואז יום למחרת אני אבגוד. תבחור קלאס. תבחר יש שם קלאס. פתקים. לא, מה פתאום? זה. אוקיי. להפוך? כן, מה יצא לך? יצא לי 4 פקן. אחי, אתה בוחר איזה 2 קלפים, אחד ג'וקר ואחד 4, הוא יצא לו 4. את יודעת שאני תמיד 4? אני תמיד מקום 4 למישהו או במשהו. איזה טוב. אם הייתה לנו לחיצת יד סודית, מה היא הייתה? אני חושב שמה שהיינו עושים, אני חושב שהיינו רצים פשוט מרחוק אחד מול השנייה, ואז היינו קופצים במספריים, נותנים גיף כזה, וחוזרים לאותו מקום, ממש על הרגליים, פאק, ככה. זה היה לחיצת יד שלנו. על מה אתה מדבר? על תרומות זרע? אני מדבר על... יש הזמן לדבר על תרומות זרע? נגמר הזמן, תשתו תשתו זרע, אל תפליקו אנשים בשמן. פעם אחת הייתי בעגלות בארצות הברית, ואחת שהייתה שותפה שלי וגם שכבתי איתה באיזשהו שלב, אז היא שכבה עם מישהו אחר, שהיה איתנו גם, לא באותו אירוע, אבל באירוע אחר ביום אחר, ואז הוא סיפר לי על זה, והוא אומר לי, כן, איזה מוזרה, אני השפחתי עליו, והיא כזה, תעשה לי לפנים, זה טוב לאור הפנים, ואז הוא אומר, היא התחילה למרוח את זה, והוא סיפר לי את זה, אני נחרדתי. שלום, מלא פרסום שלך. אז תודה רבה שאירחת אותי. אני בכיף שאירחתי אותך. יאללה, בוא נתנשק. בחתונה שלך. חתונה שלך.